חברים יקרים, כל לידה היא נס קטן או אפילו גדול. אישה כי תזריע וילדה, ככה מתחילה פרשה שלנו, כבר בהקדמה הזאת אנחנו מבינים שלידה לא מתבצעת סתם ככה. אישה כי תזריע ואז ילדה. וככה גם מציין פרק קל"ט בתהילים, וכן הגמרא בנידה מציינת כמה זה ניסי ופילי כשילד נולד. ובאמת, הדבר הזה לא פשוט בכלל. המדרש מציין בשיר השירים רבה שהאימהות נעקרו, חיכו המון זמן לקבל ילדים. כן צרה, כן רבקה וכן רחל. למה? שואל המדרש. אומרים חכמינו שהקדוש ברוך הוא נתעבה לתפילתן ושיחתן של האימהות. הדבר הזה נשמע קצת מוזר ואפילו קצת חסר אנושי, אנושיות. למה? לתת לאמהות להמתין כל כך הרבה זמן בגעגועים רק בשביל לשמוע יותר תפילות שלהן. הדבר הזה אולי מתברר לנו דרך חנה, אמו של, אימ, של שמואל הנביא. היא גם כן חיכתה המון שנים עד ששמואל נולד לה. וגם אחרי ששמואל נולד לה, הדבר הזה נהיה מסובך עד שהיא הייתה צריכה להגיע לאלי הכהן הגדול ולומר לו, אל הנער הזה התפללתי. אני רציתי דווקא את הנער הזה, אל תיקח אותו ממני. בשביל לזכות לנער מיוחד, לילד מיוחד כמו שמואל הנביא, שמשך את שני המלאכים הראשונים, וכן לילדים מיוחדים כמו יצחק אבינו, כמו יעקב אבינו, כמו השבטים, אבות השבטים שלנו, בשביל זה צריך להגיע לרמה מיוחדת. לא מספיק ללדת בצורה טבעית. אלא זו כבר לידה רוחנית מיוחדת שבשבילה צריך להתרומם ולהתפלל ולהגיע קרוב מאוד לקדוש ברוך הוא. אנחנו זוכים השבוע בעזרת השם לציין ולחקוק את יום עצמאות 75 של מדינת ישראל. 75 שנה זו כבר כברת דרך, אבל מאידך אל הנער הזה חיכינו והתפללנו הרבה יותר זמן, כמעט אלפיים שנה, ולכן דווקא עכשיו וכל הזמן ועת עלינו לזכור אל הנער הזה התפללתי. ברוך השם זכינו אחרי אלפיים שנה ללידת מדינת ישראל, מדינה יהודית, דמוקרטית, חזקה מאוד, ואנחנו יכולים להיות גאה בכל הישגיה, ובעזרת השם שנדע לחגוג את זה ולהבין לאיזה נס גדול זכינו לו בדור שלנו. שיהיה לכולנו מזל טוב ושבת שלום.